מה הם המיתוסים הנפוצים לגבי הסכם יחסי ממון וכיצד ניתן לשבור אותם? המיתוס הנפוץ ביותר הוא כמובן זה שזה גורם למשבר ודרמה ביחסים. התשובה היא שזה לא נכון. זאת אומרת, לפחות על סמך הניסיון שלי זה לא נכון. אני ערכתי עשרות הסכמי ממון, אם לא יותר, קשה לספור. אבל אני לא ראיתי שאף פעם הסכם כזה הגיע לכדי משבר ביחסים, לא גרם למשבר ביחסים. אם מנהלים את זה נכון, אם מציגים את זה לבני הזוג נכון, ואם שומרים על הגינות, וואלה, טובה, בין בני הזוג במסגרת ההסכם, שבני הזוג מבינים בסופו של דבר מה מביא ההסכם המון הזה, אין סיבה שזה יגרום למשבר, אפילו ההפך, הסכם המון אמור ליצור ודאות בזוגיות, ודאות כלכלית, בן אדם, חלילה, אנשים יום אחד מתגרשים, והיום זה קורה ב-50% מהנישואים, כן? מתגרשים, כל אחד יודע עם מה הוא הולך הביתה, ולא מקבל הפתעות.